שלום לכם. שמי פרופסור יואב צ'אפמן, ואני מנהל המחלקה לנורולוגיה במרכז הרפואי שיבא תל השומר. בסדרת הסרטונים שהכנו עבורכם, נסביר לכם מהי טרשת נפוצה, מהם תסמיני המחלה וכיצד ניתן לטפל בה. טרשת נפוצה הינה מחלה דלקתית כרונית הפוגעת במערכת העצבים המרכזית, במוח ובחוט השדרה. מדובר במחלה אוטואימונית שבה מערכת החיסון תוקפת את מעטפת המיאלין. המיאלין הוא חומר שומני העוטף את סיבי העצבים ומאפשר העברה של זרמים חשמליים בין תאי העצב. פגיעה במיאלין גורמת להפרעה בהעברת אותו זרם חשמלי, והדבר בא לידי ביטוי במגוון תסמינים נוירולוגיים. המילה טרשת מתייחסת לצלקת הנוצרת בעקבות התהליך הדלקתי, ונפוצה מהסיבה שניתן למצוא ריבוי צלקות כאלו במוח או בחוט השדרה. המחלה מופיעה לרוב בגילי 20 עד 40, והיא שכיחה יותר בקרב נשים בדומה למחלות אוטואימוניות אחרות. נכון להיום ישנם בישראל בערך כ-6,000 חולי טרשת נפוצה, ובעולם כולו כ-4 מיליון. הגורמים למחלה, כמו במרבית המחלות האוטואימוניות, הינו שילוב בין נטייה תורשתית, זאת למרות שלא ידוע עדיין על גן שאחראי לטרשת נפוצה, לבין גורמים סביבתיים כגון זיהומים, עישון וחוסר בויטמין D. אבחון המחלה מתבסס על שילוב בין נתונים קליניים, ממצאים של בדיקות נוירולוגיות וצילומי MRI של המוח וחוט השדרה. לעתים יהיה צורך בבדיקת נוזל השדרה. תסמיני המחלה משתנים מאדם לאדם ותלויים בעיקר במיקום הפגיעה בתוך מערכת העצבים. אצל חלק מהמטופלים המחלה קלה וכמעט שאינה משפיעה על שגרת חייהם, ואילו אחרים סובלים ממחלה קשה יותר שעלולה להחריף עם השנים. תסמינים אפשריים של המחלה הם הפרעות תחושה או נימול, חולשת גפיים, פגיעה בראייה, דחיפות ודחיפות במתן שתן, הפרעות בדיבור וחוסר יציבות בהליכה, עייפות מוגברת ושינויים במצב הרוח. הופעת התסמינים משתנה בין אדם לאדם ואין חובה שכל חולה יסבול מכל התופעות הללו. אצל מרבית המטופלים, מהלך המחלה יבוא לידי ביטוי באירועים חוזרים של התקפים ולאחריהם הפוגות. התקף הוא למעשה תופעה נוירולוגית המופיעה בהדרגה ונמשכת לפחות כ-24 שעות. בהמשך ישנה הפוגה והתסמינים פוחתים ונעלמים לחלוטין. התסמינים של התקף עשויים לכלול טשטוש בראייה, ראייה כפולה, הפרעה בשיווי משקל, הפרעה בתחושה או הפרעה בכוח בגפיים. מכיוון שטרשת נפוצה, כמו כל מחלה אחרת, משפיעה על אנשים באופנים שונים, קשה לאמוד את מידת הפגיעה בתפקוד. חשוב לנו לציין שמנתונים סטטיסטיים עולה כי 2/3 מקרב החולים בטרשת נפוצה שומרים על היכולת להישאר ניידים לאורך כל תקופת החיים. מקווים שהסרטון הזה עזר לכם להבין מהי טרשת נפוצה או מהם תסמיני המחלה. בסרטון הבא נסביר לכם מהם דרכי הטיפול בה.